אנחנו נמצאים בחפירות הענק של העיר יבנה לקראת בניית שכונה חדשה. זו חפירה של רשות העתיקות ביוזמת מינהל מקרקעי ישראל בשיתוף עיריית יבנה. בחפירות האלה התגלו שרידי אזור תעשייה מהתקופה הביזנטית. ככל שהעמקנו, מצאנו שרידים מתקופות נוספות. מצאנו בין המגוון הכלי חרס והזכוכית, מצאנו גם כלי יבן שמזוהים באופן ברור עם אוכלוסייה יהודית. זה נותן לנו זיהוי אתני עם אוכלוסייה יהודית שגרה פה, שעבדה פה. גם גילינו בית קברות מאוד גדול עם סרקופגים כאלה. יש להם מכסה שהוא מעוצב בצורת גמלון או גג. אנחנו קוראים להם אקרוטריות, בארבע פינות של המקדשים היו כאלה קרניים. אפשר להגיד שזה היה אולי החלק שבו נקברו אנשי המעמד הגבוה. כמה סנטימטרים מעליו אנחנו מצאנו קבוצה של למעלה מ-100 בקבוקוני זכוכית. יש כאן שתי קבוצות של בקבוקי זכוכית שהונחו כמנחות קבורה. אלו בקבוקים מלפני בערך 1900 שנים, מהמאה השנייה לספירה. הם נפלו, הם היו מסודרים, סביר להניח, בצורה מסודרת מעל הסרקופג. הבקבוקים האלה נופחו בעזרת הבוב ניפוח, אבל ללא כלי שנקרא מוזגג, אין צלקת על הבסיס. זה מלמד אותנו על עבודת מנפח זכוכית מאוד מאוד מיומן. אני עובדת עם זכוכית ברשות העתיקות כבר למעלה מ-30 שנה, וזו באמת הכמות הגדולה ביותר שראיתי אי פעם מונחת מעל סרקופג. בבית הקברות נחשף גם מחוזת קבר, ייתכן שזה קבר של משפחה, בתוכו נחשף ארון מעופרת עם המכסה שלו. הבית הקברות הזה ממקם אותנו ביבנה של תקופת יבנה וחכמיה, תקופה שבו יבנה הייתה המרכז הרוחני של ארץ ישראל. אנחנו רוצים שהציבור יוכל לבוא ולראות את המקומות האלה וליהנות מהממצאים הארכיאולוגיים של התקופות מלפני 2,000 שנה. יש פה דברים מדהימים שאתה הולך, אתה רואה, אתה נוגע, אתה מבין שחיו פה אנשים. מקורבן בית המקדש השני ועד מרד בר כוכבא, זה היה המרכז הרוחני היהודי. אמנם אנחנו לא יכולים להוכיח שקברים האלה קברי יהודים, אבל אנחנו גם לא יכולים להוכיח אחרת.